דני רוב, שלום. הייתי מבקשת ממך להרגיע את החום הזה באולפן, אבל אני כל הזמן עם העיניים למה שקורה בחוץ, ואני נחרדת כבר עכשיו 34 מעלות כאן בראשון לציון. בדיוק, וזה רק יותר ויותר חם ככל שנלך במהלך היום. הטמפרטורות, בעצם זה יום שווי, וזה הוכחה שאנחנו לא בקיץ דווקא. את מבינה, אלכס? כי אנשים משייכים חום עם קיץ, דווקא החום מהסוג הזה, שזה חום יבש, עם הרוח שבא מהמדבר, זה מראה לנו שבאביב זה חום קיצוני שאין בדרך כלל בקיץ, אין לחות, מאוד מאוד יבש בחוץ, זה שרב של יום אחד, השמיים קצת לבנבנים כאלה, לא לגמרי כחולים, יש קצת אובך, הים שטוח מאוד, וטמפרטורת המים 26 מעלות, מטפסת קצת, אז זה יום אחד עם שרב, כי כבר את רואה בתשקיף שמחר, עדיין יהיה חם, אבל זה כבר לא יהיה 34 או 38 או 40 בחלק מהמקומות ומעבר לזה, וכבר בעצם היום בערב, אחר הצהריים, אנחנו נרגיש את הכניסה של הרוח מהים והירידה בטמפרטורות, מחר עדיין יום חם, אבל 29 מעלות, ועל ההמשך, יש חדשות טובות, מרביעי ועד קצה טווח התחזית, הטמפרטורות יהיו סבירות לגמרי, מזג אוויר נעים, נוח, עם גלים גבוהים, בים מסוכן לרחצה, ואפילו קריר בערב בערים, זאת אומרת, יהיה פער גדול בין מה לשרב שיש היום, לבין מה שיצפה לנו מיום רביעי אל תוך סוף השבוע פלוס, כך שזה יום אחד של שרב, אני מזכיר שהקיץ מתחיל רשמית ב-21 ביוני, וככל שנתקרב לתאריך הזה, ככה הלחות תתחיל להיכנס, וככה היציבות תהיה יותר גדולה, ונראה פחות שינויים מיום ליום. נקווה שהקיץ הזה לא ילווה בהרבה גלי חום קיצוניים, כי גם זה קורה. אז יגיע יולי, ויבואו המדוזות, ונקטר על זה, אבל זה ככה קורה כל שנה. בינתיים שרבי היום, במיוחד אחר הצהריים, ואחר כך קצת יותר טוב מחר קצת, וכבר ביום רביעי באופן משמעותי. אוקיי, תודה רבה, דני רופ, על הדברים האלה, תודה.